אנחנו כולם מחופות סרטון, ממשיכים במשחק, אז בואו נתחיל. בוא נעביר את זה קדימה, עכשיו נזכרתי שיש העברה מהירה. אוקיי, וניצחנו, נחמד ביותר. אוקיי, your daily missions, receive. נובי פאק, טוב. מה אפשר לקנות עם היהלומים האלה? בוא נראה. זה אי אפשר. הכל עולה פה כסף אמיתי. הטאלנט. מקס לייב. און מכניקל סולג'רס. אוקיי, ובואו נמשיך לקמפינגן. אני בכוונה לא שם עוד דברים כי אני רוצה לראות איך הדבר הזה עובד כדי שאני אדע מה לשים ואיך לשים. אוקיי, אז הוא פשוט יורק. השחקן שלי משום מה לא יכול לראות אותם, שזה מוזר. בוא נבנה פה לוחם קשתים, שזה בונה כבר הם יברחו. טוב, אני לא אצליח לברוח למזלי. טוב, בואו לא נעשה הפעם את האלה, נעשה רק נעשה עוד קשתים. נשפר את זה. אם לא נתקוף. עוד פעם את הלפון.
מיומות, מיומות. ניצחון. למה זה מראה לי ש... לא. אבל לא עוד לי סרטון, פאק יו. מה זה אחרה זה? אוקיי. אז יש לנו פה חיה. אז הוא יהיה עוזר שלו כאילו. אוקיי, מגניב אני מניח. ביחד, הוא יהיה איתם פה באמצע, ויאללה בואו נתחיל. וואו, יש פה עדר שלהם. לא, אני לא יודעת איך לבטל את זה, זה מצבן זה. אז נשפר את זה פה. אני פשוט צפיתם עם שיר הפרק הבא, ועל הבא, נתראות.